אתם עדיין מקלידים חשבוניות ידנית? למה לבזבז שעות של עבודה טכנית כשיש תוכנה שיכולה לעשות את זה בשבילכם? תכירו את ליבה, הדרך החכמה להפוך מסמכים לפקודות יומן ותנועות מלאי אוטומטיות. אז איך זה עובד? תהיו איתי. פשוט מעלים את המסמכים למערכת, בגרירה. כמה מסמכים? כמה שצריך. ליבה היא מערכת ייחודית, שיודעת להתמודד עם כמות גדולה של מסמכים בו זמנית. תוך דקות בודדות נקבל את התוצאות ונוכל לעבור לבדיקה. ליבה מזהה באופן אוטומטי את הנתונים מתוך החשבוניות, ומייצרת פקודות יומן ותנועות מלאי מוכנות להמשך עבודה, ברמת דיוק של 99% בקריאת הנתונים. במסך אחד אפשר לראות את המסמך המקורי, לצד הפקודה שנוצרה, ולעבור במהירות על הנתונים. בנוסף, ליבה מפענחת את תוכן החשבונית, כולל ברקודים, כמויות, מחיר, הנחה, סך הכל וכו'. לאחר הבדיקה מייצאים קובץ המותאם לתוכנת הנהלת החשבונות או למערכת ניהול המלאי הקיימת אצלכם. ליבה מאפשרת לכם לאבד מסמכים במהירות, ולכם נשאר יותר זמן לעבודה שבאמת מקדמת את העסק שלכם. הדור הבא של הנהלת החשבונות כבר כאן. השאירו פרטים, הצטרפו לעסקים שכבר חוסכים שעות רבות של עבודה.